שלום לכולם, בוקר טוב, בוקר טוב לרב בני לאו. שלום לליאת, בוקר טוב לכולם. אנחנו עם פרשה מרתקת, סיפור שנראה קצת כמו סיפור אגדה, אולי קצת סיפור אגדות האחים גרים כזה, אבל זה לא, זה סיפור מהמקרא, סיפור בלק, מלך מואב, שקורא לנביא בלעם, מתוך תקווה שהוא יקלל את בני ישראל, מכיוון שהוא רוצה לנצח אותם בקרב, אבל באופן שיטתי, בכל הפעמים שהוא מנסה, בלעם לא מקלל את בני ישראל, אלא מברך את בני ישראל. ולי יש הרבה מאוד שאלות לגבי מה שקורה שם, כי מה שאני רואה שם, אני רואה ממש מתחילת האירוע הזה, נביא, מאמין באלוהים. השאלה הגדולה, האם אנחנו מדברים פה על נביא שמאמין באלוהי ישראל, ואם מדובר בנביא שמאמין באלוהי ישראל, מדוע מלך מואב קורא לו כדי לקלל את העברים, ולמה בלעם, שלא כתוב בשום מקום שהוא מצוין לעם העברי, בכלל מאמין באלוהים, פונה לאלוהים, גם מוזכר לעתים השם המפורש של אלוהי ישראל כישות, שבלעם מתקשר איתה באיזשהו אופן, אז אני אשמח לבאר יחד איתך את הדברים האלה תוך כדי השיחה, וגם ללכת לנקודות נוספות שאתה בוודאי תרצה לדבר עליהם, הרב בני, שוב בוקר טוב. זה נורא מעניין, שכשאני חשבתי על הפרשה, אז אמרתי, אוקיי, אז מי יש לנו בפרשה? אמרתי, יש לנו את בלק, יש לנו את בלעם, יש לנו את ישראל כמובן, שנמצאים כמאיים נורא נורא גדול, יש לנו את האתון. היחידי שלא חשבתי עליו זה אלוהים. אבל הוא מסובב שם את כל העלילה. אז עכשיו, נכון, הוא כאילו, אין פרשת בלעם בלי המושג הזה של תקשורת בין שמיים לארץ. הרי זה כל המהות של כל הסיפור, והייתי אפילו מעז ואומר שדרך העיניים של בלעם, שהוא נקרא כמה פעמים סתום העין, אני חושב שאפשר ככה להציץ אל הרעיון הזה של מה רואים, מה הדבר הזה של לראות מעבר לפרגוד? מה זה הדבר הזה שיש איזו התגלות שהיא נסתרת, שהיא מיסטית, שהיא חוויה מאוד ככה חוץ חושית כמעט, ופתאום זה בא אל איזה מישהו בשם בלעם שהוא לא משלנו. האמת שזאת שאלה, קודם כל ברמה הפטריוטית היהודית, היא נורא מעסיקה. אומרים, רק לנו יש, רק לנו יש. פתאום התורה אומרת, לא, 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 גם להם יש. גם להם יש, והוא חזק, והוא גדול, ויש לו כוחות. אבל הוא לטובתנו. אם הוא לטובתנו, כן, אם הוא לטובתנו, כי כשהוא באמת, בסוף ימצאו את הסדקים שבתוך הנבואה, אבל למה נקדים את המאוחר? מה נעשה? זו פרשה כל כך קדושה, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מעט תפסת, השאלה היא מאיזה מעט את רוצה להתחיל. אני הייתי אולי הולכת לדיאלוגים, זאת אומרת לדיאלוגים שבהם בלק רוצה שבלעם יקלל, ובלעם אומר לו אני אשאל את אלוהים, וחוזר בבוקר עם התשובה, ולראות איך הדבר הזה כמעט שיטתי, כי מהמקום הזה עולים הרבה מאוד סימני שאלה, גם לגבי השאלה שאני שמה אותו רגע בסוריים, למה בלעם בהמשך המקרא מוזכר בעצם כאויב ישראל? זה לחלוטין לא ברור הדבר הזה. אולי זה... יאללה, אז בואי נקשיב, בואי ניתן ככה לעומר פרנקל להקריא לנו אולי אפילו את החלק של הפרק הראשון, להכניס אותנו מה שנקרא לסיפור. יאללה. רגע, אז יאללה, הנה אנחנו פה. במדבר פרק כ"ב. ויסעו בני ישראל, ויחנו בערבות מואב, זאת פסוק משבוע שעבר. ויער בלק בן ציפור, את כל אשר עשה ישראל לאמורי. ויגור מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויומר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלחוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור, מלך למואב בעת ההיא. וישלח מלאכים אל בלעם בן באור, פתורה אשר על הנהר, ארץ בני עמו, לקרוא לו, למור, הנה עם יצא ממצרים, הנה חיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי. ואתה, לכנה, ארה לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי אוכל נקה בו, ואגרשנו מן הארץ.
כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם. ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי ולק. ויאמר עליהם, לינו פה הלילה והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי. וישבו שרי מואב עם בלעם. ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור, מלך מואב, שלח אליי. הנה העם היוצא ממצרים, ויחס את עין הארץ. אתה, לך, קבע לי אותו, אולי אוכל להילחם בו וגרשתיו. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. ויקום בלעם בבוקר, ויאמר אל שרי ולק, לכו אל ארצכם, כי מעין אדוני לתיתי להלוך עמכם. ויקומו שרי מואב, ויבואו אל בלק, ויאמרו, מעין בלעם, הלוך עמנו. ויוסף עוד בלק, שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה. ויבואו אל בלעם, ויאמרו לו, כה אמר בלק בן ציפור, אל נא תימנע מהלוך אליי. כי כבד אכבדך מאוד, וכל אשר תאמר אליי אעשה, ולחנה קבע לי את העם הזה. ויען בלעם, ויאמר אל עבדי ולק, אם ייתן לי ולק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני אלוהי, לעשות קטנה או גדולה. ועתה, שבו נא וזה גם אתם הלילה, ואדעה מה יוסף אדוני דבר עמי. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. נכון, אני אעצור פה ליאת? כן. אוקיי. מה? אני קודם כל הייתי רוצה לדעת איפה זה, מאיפה הוא מגיע פתאום בלעם, האיש הזה. כן. שכנראה ידוע באזור כולו כנביא שיש לו כוחות מאוד גדולים, אנחנו בלעם בן באור שנשלח פטורה אשר על הנהר ארץ בני עמור. כלומר, הוא מגיע משם, והוא ברור שהוא לא מהעבריים, גם בגלל המקום הגיאוגרפי שבו הוא נמצא, וגם מכיוון שבלק אומר לו, הנה עם יצא ממצרים, כלומר, זה לא העם שלך. מה אנחנו יודעים? איפה זה המקום הזה שהוא גר בו? אנחנו אומרים רק נשמע אולי אזור עיראק? אני משער שאת יודעת, זה משהו מהנהרות שם. זאת אומרת, אני חושב על חוויה אזורית, לא מקומית, ארץ בני עמו. כאילו, אנחנו יודעים מההמשך, נכון, בלעם בן באור, הוא שייך לשם, הוא לא שייך לכאן. במובן הזה, זה דבר נורא נורא מעניין, כי כל החוויות של המקרא, הם תמיד עימותים מקומיים. זאת אומרת, יש אדום, יש אמון, יש מואב, יש מצרים, יש ארם, יש תמיד מישהו שגובל איתך ומתחכך איתך, ואתה או תחיה איתו או על החרב, או קיצור, כמו שאנחנו מכירים. אבל יש משהו לא קונבנציונלי שנמצא שם. השם הזה, הרחוק הזה, הוא גם עושה אותו זר, וגם יותר מאיים, נכון? כאילו, יש משהו אקזוטי יותר כשאתה לא מכיר מקרוב, אתה מכיר מרחוק. אנחנו מכירים את זה כל כך הרבה, גם לטובה וגם לרעה. אנשים שמדברים עליהם גבוהה גבוהה, גדולה גדולה כזה, שהם אנשים מיוחדים וכאלה מאוד, ואז אתה הולך לגור לידם, ורואה אותם מורידים את הזבל, ורואה אותם קצת צועקים עליה, ופתאום הגדולים האלה נהיים קטנים, או רגילים, לא קטנים. אז אני חושב שחלק מהסיפור פה, זה שבלעם הוא הרחוק והזר והאקזוטי. הוא דמות מופלאה, הוא דמות מופת, הוא דמות ששומעים עליו. יש איזה איש שיש לו כוחות. עכשיו, אני לא לרגע, לא מנסה להקטין ממה שיש לו. כנראה שמסתובבים ככה בגלקסיה שלנו, מסתובבים אנשים שיש להם יכולת אנרגטית גבוהה משל אחרים. כך היה וכך יהיה. אנשים עם כוחות שהם באיזשהו אופן
מסוגלים בכוח הריכוז שלהם, בכוח קשב, בכוח איזו פעילות יותר רוחנית שלהם, להגיע להישגים רוחניים שמעבר לאדם הרגיל. אני נוטה להאמין בזה. אני נוטה להאמין בזה, ואני גם לא משתמש בזה. זאת אומרת, אף פעם לא הלכתי לאיזשהו אדם שיש לו כוחות כאלה לבקש משהו, איזה ברכה, איזה סיוע, איזה... אבל אני יודע שכשיש אנשים במצוקה, אנשים מאוד רציונליים, מאוד מאוד רציונליים, מגיעים לא עלייך, לא עליי, לאיזושהי מצוקה מאוד מאוד גדולה, הם יעשו הכל, בדרך כלל זה עניינים רפואיים, הרפואה הקונבנציונלית ברימה ידיים, ואז הם ילכו לאיזה מישהו אנרגטי כזה, שאו שהוא אמיתי, או שהוא שרלטן, כאילו גם זה אנחנו מכירים. ובלעם, לדעתי, ככה בקריאה המאוד חיצונית שלי, העיניים הפשוטות שלי, ככה הוא נראה לי. הוא נראה לי אדם אנרגטי מאוד, אדם עם יכולת קשב עמוקה מאוד, עם יכולת הבאה מאוד גדולה, וכנראה מה שבלק מבין ממשהו שבצורה קונבנציונלית אין לו סיכוי. הוא מתאר את עצמו בלק, מלך למואב. עכשיו, אם את מסתכלת על גיאוגרפיה, על מואב, באמת צריך להגיד, ראש עיריית ג'לג'וליה, בלי להעליב את ג'לג'וליה, כאילו יש לזה מקום על המפה, יש לו מצד אחד את ארץ בני עמון, העמונים היו נורא נורא גדולים, אנחנו מכירים את רבת, נכון? העיר הגדולה בעמון, רבת עמון. ארץ בני עמון זה אזור ירדן? רבת עמון, ירדן, זה אותו אזור. אנחנו מדברים על עמון, שהיא המדינה או הממלכה הגדולה, שכולם, את יודעת, זה נורא מעניין לחשוב על האופי היישובי. מדרום יש את אדום, שהם היו נורא נורא חזקים, היה להם שם אחיזה מאוד גדולה בדרום, עד לאזור המכתשים ועד לאזור הים האדום. במרכז של המזרח, כלומר בעבר הירדן המזרחי, היו בני עמון. בצפון יש לנו את הארמים, את הסורים, שהם מאוד מאוד חזקים. ובפינה של בני עמון, של בן עמון, יש לנו את העם המואבי. המואבי בן עמון למה? איפה הוא נמצא בצד? לנהר, בין נהר ארנון, לבין, כאילו הוא נמצא שם... בצד הצפוני יותר. כן, והוא מאוד קטן, מאוד מאוד קטן, וכשהוא רואה פתאום שהשבטים של ישראל באים ממצרים וחונים, ראינו את זה, זה ככה התחיל הפסוק, הם חונים מעבר לגבול המואבי, אין למואבים סיכוי, צריך להגיד את זה, אין למואבים סיכוי, כלומר, אם ישראל יחליטו לעבור עליהם, הם פשוט עוברים עליהם, רומסים, מעלימים אותם. מדלגים עליהם. עכשיו, בלק מלך מואב לא יודע את מה שאנחנו יודעים, שהתורה מצווה על ישראל לא לפגוע במואב. זאת אומרת, אנחנו אמורים לא לפגוע בהם. אבל הוא נורא מפחד. הוא מפחד כי אין מצב שמיליון מהגרים עוברים עליך, ואתה איזה חתיכת כמה מעל של כמה אוהלים, שאתה תשרוד את הדבר. אז הוא מיואש. רגע, יש ציווי לא לפגוע במואב וכן לפגוע בעמים אחרים? יש את שבעת עמי כנען שאנחנו אמורים לכבוש אותם. אבל מואב לא בתוכם. מואב, ממש, מואב ועמון, שני העמים האלה אנחנו יודעים, יש לנו את אדום שממש יש ציווי, ציווי גדול שלא לפגוע ב... נכון? אם אני חוזר ככה, את יודעת, מה זה חוזר? אנחנו נמצאים פה בספר במדבר. יש לנו את הערב הכניסה לארץ, אנחנו שומעים את משה מדבר, בספר דברים, שזה מחכה לנו עוד בהמשך, אבל כשמשה מדבר לקראת הכניסה לארץ, אז הוא אומר, אנחנו עיקנו את הבשן, ועיקנו, נכון, הוא כבר אחרי המלחמות, שכאן אנחנו כאילו עוד מחזיקים אותם, נכון, בשבוע שעבר, בפרשת חוקת, ראינו את המלחמה הזאת של עבר הירדן המזרחי, אבל כשאנחנו אמורים לחצות את הירדן, אומר לנו משה, הוא אומר, אנחנו מגיעים להר האמורי, כך הוא אומר, אנחנו אומרים ואנחנו נכבוש את האמורי, ואז הוא ממשיך ומספר להם את הכניסה, והוא אומר, אל תפחדו, אנחנו נכנסים ומקבלים את הארץ, והארץ זאת מיועדת לנו, אבל הארץ שמיועדת לנו היא רק הארץ שלנו, היא רק הארץ שלנו, היא לא, נגיד את זה פשוט, היא לא כל הארץ. הוא מתחיל קודם כל עם אדום, הוא אומר, אל תתגרו בכלל בהר סעיר,
זה לא קשור אליכם, זה לא מדבר. אבל אחר כך הוא אומר, ויאמר השם אליי, אל תצר את מואב, ואל תתגרה בו מלחמה, כי לא אתן לך מארצו ירושה, כי לבני לוט נתתי. זאת אומרת, נורא נורא ברור שאנחנו, הישראלים, שבטי ישראל שחונים מעבר למואבים, אנחנו לא מתכננים בכלל מלחמה עם המואבים. זה בכלל לא היה על סדר היום שלנו. זה מעניין מאוד, כי עכשיו, אם אתה מדבר על מיסטיקות, אז הרעיון הזה בעצם של הניסיונות האינסופיים של אלוהי ישראל להניע את בלק מאיזושהי אינטראקציה מלחמתית עם ישראל, היא מעניינת, כי פתאום אתה תופס את העניין הזה של בלעם, לא רק ההגנה על ישראל, זה גם הגנה על המואבים. יש פה גם איזשהו סוג של הגנה על המואבים, מכיוון שיש איזושהי ידיעה שלא צריך את הקרב הזה. הקרב הזה בכלל לא צריך להתקיים. הקרב לא צריך להתקיים, והכללה הזאת היא כללה שהיא לכאורה, אם היא תתקיים, היא כללה, מה שנקרא, שלא צריכה. כאילו, עזוב, כאילו, תפרידו כוחות. רד מזה, כן. זה הפרדת כוחות, נכון? כן, כאילו, תסיק מסקנות, אבל הוא לא מסיק מסקנות. הוא לא מסיק. עכשיו, בגלל שאני חושב שיש פה סתם חוויה מאוד ברורה, שכשאתה מדמה כוח הדמיון שלך, הוא תמיד יותר גדול מהכל. ולכן הדמיון של בלק מלך מואב, כשהוא רואה את ישראל, הוא אומר, והיה כלחו חשור את ירק הזה, הם הולכים לטחון אותי, הם אפילו לא ישימו, הם יעלו גרה ולא ישימו לב שהם אוכלים אותי. והחוויה שלו היא חוויה נורא נורא קטנה, כאילו הוא חי בבהלה, בחרדה, ואז הוא מסתכל מסביב ואומר, אם אני לא יכול בדרך קונבנציונלית, אני הולך לנשק לא קונבנציונלי. עכשיו, אנחנו יודעים, שם במזרח יש נשק לא קונבנציונלי, אני צריך להביא אותו. ולנשק הזה קוראים כללה. עכשיו, זה דבר מדהים, אם את חושבת על כוח הכללה, נכון, אנחנו הרבה מדברים על כוח של ברכה, אבל הנה הכוח ממש ההפוך של הברכה, כוח כללה. איזה דבר זה שאת מסתובבת במקרא, גם בבראשית, גם בשמות, בכל התנ״ך, בכל הספר, את אומרת, למילים יש כוח להרוג ולהחיות. זאת אמונה מאוד עמוקה שנמצאת בכל דף מדפי התנ״ך. בגלל שאני חושבת שמספיק שאתה תאמין שהקללה תתגשם, כדי שאתה תעורר מתוך הפחד שלך, אתה תעורר אנרגיות שיחזרו אליך. אני רוצה אבל רגע להגיע אל המקום שעצרנו בו. עצרנו ברגע שבלעם יוצא לדרך על האתון. כן. ואנחנו יודעים שבלעם מציית לכל מה שאלוהים אומר לו. הוא לא עושה שום דבר שהוא לא בסדר, הוא לא עושה פה שום דבר שאפשר להבין ממנו שהוא עוכר ישראל וכו'. ואני קוראת את הפרשה שוב ושוב ושוב, ואני אומרת, למה הכניסו לו את הסיפור הזה עם האתון? אז אני רוצה... איך ותגיד את מה שאני אגיד. אז הוא הלך בכוונה לקיים בדיוק את דברי האלוהים האלה. אז למה הכניסו לו את הסיפור הזה של האתון בדרך? אז אני אגיד לך מה, לאן המחשבות שלי לוקחות אותי, אבל זה פתוח, כאילו המחשבה פתוחה. דיברנו בשנה שעברה, אני ממש זוכר, שדיברנו על השם שקורא בלעם לאלוהים. ויש פה משחק מאוד מאוד עדין בין מה שקורה לו לבין מה שהוא חווה. ואני רק אדגים את זה לשנייה, בסדר, בפעם הראשונה שבאים אליו זקני מואב וזקני מדיין, באים אליו עם קסמים בידם, אני לא יודע מה, והם באים ומדברים את דברי בלק, ואז הוא אומר להם בפסוק ח' כאן על המסך, לינו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי. עכשיו, כשבן אדם אומר, ידבר, יוד, היי, וו, היי. מה שאני ככה, את יודעת, מקפיד להגיד שם השם, לא להגיד את השם הזה, כי זה נקרא, היוד, היי, וו, היי, זה נקרא השם המאוד מפורש, השם האינטימי. אין לי שום בעיה להגיד את הפסוק הבא, ויבוא אלוהים אל בלעם. המילה אלוהים, יש בה גם כן את המטען האנרגטי של הכוח האלוהי, נכון? אבל זה לא אותו דבר כמו יוד, היי, וו, היי. אלוהים זה שם שכולל את כל הכוחות, את כל הכוחות שמחוץ לטבע המוכר לנו, מחוץ לחושים, ויש דיבור שבין אדם לבין האנרגיה הרוחנית שעוטפת אותו. אבל יש משהו בשפת התנ״ך שמדבר על
התגלות מאוד מאוד אינטימית של אותו כוח ספציפי שנקרא יוד היי וו היי, שם השם. וזה דבר רציני במובן הזה שהתנך מוקפד מאוד שהוא מספר את הסיפור, שנשים לב לפער. הם רוצים אותו, לא אכפת להם עם איזה שם הוא יבוא, הוא צריך לבוא עם כללה. והוא אומר להם, אני מחכה להתגלות של דבר השם אליי, אני רוצה את ההתגלות המיוחדת. ואז מה קורה לו בלילה? ויבוא אלוהים אל בלעם. ויאמר בלעם אל האלוהים. והוא מדבר איתו, נכון? ויאמר אלוהים אל בלעם. כל הדיאלוג הזה, הפינג פונג הזה, זה התרחשות בין אלוהים לבין בלעם. ואז הוא אומר, ויקום בלעם בבוקר, ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארציכם, כי מעין אדוני לתיתי להלוך עמכם. בחוויה שלו הוא, או שהוא חווה, או שהוא מספר את, את הרצון שלו, הייתה לו התגלות האינטימית ביותר של מעין השם לתיתי. וככה זה ממשיך הלאה, אני ככה מדפדף את זה, זה ממשיך אותו דבר, אותו דבר. הוא אומר להם, אני לא יכול לעבור את פי השם אלוהי. ואז הוא אומר, אני יודע מה אומר השם. ועוד פעם, ויבוא אלוהים אל בלעם. כלומר, הוא מצפה לקבל הנחיות מהשם, אבל הוא מקבל אותם מאלוהים. בדיוק, בדיוק. הוא לא מגיע למדרגה כאילו של איזו התגלות יותר אינטימית, יותר, לא יודע מה, אנרגטית, שהיא התגלות של... של שם השם שמתגלה בעולם, שזה משהו מאוד מאוד ייחודי. ואז אנחנו מגיעים לאתון. אני חושב שפה זה נותן מפתח להבין מה קרה. ויחר אף אלוהים, כי הולכו, והתייצב מלאך אדוני בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נערב עמו. את רואה איך עברנו בתוך אותו פסוק, מאלוהים למלאך השם. כאילו, ואז מתחיל בעצם סיפור, שהוא סיפור הזוי כמובן, הוא סיפור בתוך סיפור. יש לו מבנה שלם לגמרי לסיפור האתונות, בואי נסתכל עליו טיפה. ותרא האתון, נכון, הוא רוכב על אתונו ושני נערב עמו. ותרא, אגב, נורא מזכיר את אברהם אבינו, נכון? נורא נורא מזכיר, ויקום בלעם בבוקר, אצל אברהם כתוב וישכם, אוקיי. ותרא האתון את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו. מלאך השם ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, את יודעת, אם הייתי עושה עכשיו חידון תנך, זה מופיע כמה פעמים בתנך הדמות הזאת של מלאך השם עם חרב שלופה ביד. זה תמיד איזושהי שליחות כזאת שבאה ומאיימת, תשים לב אליי, כי אם לא תשים לב אליי, אתה הולך בדרך שאין לה מוצא. והאתון רואה, האתון רואה את החרב, ותה את האתון מן הדרך, ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון לאתותה הדרך. זה תמונה מדהימה. ויעמוד מלאך אדוני במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה. ותרא האתון את מלאך אדוני, ותלחץ אל הקיר, חץ את רגל בלעם אל הקיר, זה ממש פרודיה. ויוסף להקותה, ויוסף מלאך אדוני יעבור ויעבור במקום צר, ויעמוד במקום צר, אין דרך למטות. ותרא האתון את מלאך אדוני, ותרבץ תחת בלעם, ויהי חרף בלעם, ויח את האתון במקל, ואז ויפתח אדוני את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? היקיטני זה שלוש רגלים. ויאמר בלעם, כי התעללת בי, לו יש חרף בידי, כי אתה רגתיך. ותאמר האתון אל בלעם, הלא אנוכי אתונך אשר רכבת עלי מעודך עד היום הזה? אז כן, הסכנתי לעשות לך כה, ויאמר לא. ויגל אדוני את עיני בלעם, ויער את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו. ויקוד וישתחו לאפיו. עכשיו אני סוגר את המסך, אומר, הנה הסיפור. אתה מספר לעצמך כל החיים סיפור שיש לך התגלות, שאתה רואה את החוויה הכי גבוהה, הכי אינטימית, דבר השם, יוד, היי, וו, היי, השם הכי הכי גבוה, מתגלה אליך ומנחה אותך בכל דרכיך. אני אעשה לך סיבוב, כדי שתבין שעד עכשיו אתה חווית חוויה מאוד מאוד מיסטית, אבל לא בגובה של דבר השם.
החוויה שלך היא חוויה בסיסית יותר. היא חוויה של אלוהים שמתגלה לאדם. אלוהים מתגלה לאדם בכל מיני, בחלום, בהקיץ, בכל מיני דרכים. אבל חלום נבואי של דבר השם שמתגלה לאדם, זאת פסגה הרבה יותר גבוהה. את רואה את זה דרך האתון, ממש את הפרודיה, פרודיה על בלעם והנבואה. עכשיו זה קשה. אבל למה הוא צריך, אני מנסה עכשיו, למה צריך להעביר אותו את ההליך הזה? כלומר, זה הרי לא שינה את טיב הנבואות שלו בהמשך. זאת אומרת, הנרטיב שלו נשאר אותו נרטיב מההתחלה עד הסוף. הוא מההתחלה עד הסוף, הוא אומר לבלק, אל תפגע בהם. אל תפגע בהם, אני לא יכול לקלל אותם. למה צריך להעביר אותו את הסאגה הזאת? זה לא ברור לי. ועוד אני מנסה לחשוב, תוך כדי שאנחנו עוברים על הטקסט, למה צריך להעביר אותו באופן מגחיך כזה, שכאילו הדרך היחידה שלו להתעכל באינטימיות עם... עם שם השם הוא דרך אתון. הרי היא זאת ש... זה מעליב. שאתון רואה את השם לפני בלעם הנביא הגדול. עכשיו, אני נזהרת פה מאוד מלומר את זה, אבל ככה, באינטואיציה יש פה איזושהי כמעט הגחכה שאומרת, אולי, אני לא יודעת, אתה לא באמת עברי, אתה לא באמת משלנו, אתה לא באמת יכול בכזאת קלות לחבור לשם, אל תחשוב שאתה יכול לחבור בכזאת קלות לשם. ואז אני גם שואלת, למה צריך להעביר אותו את הסאגה הזאת? הוא הרי עושה רק דברים טובים לעם ישראל עד עכשיו, אז למה הוא צריך לעבור את הסאגה הזאת עד עכשיו? א', את יודעת שאין לי מענה, אני לא אוהב באופן כללי, זה מצחיק, תגידי שאני זקן מדי וחסר הומור, אבל אני לא אוהב פרודיות שהן פוגעות באחר. פרודיה היא טובה אם אתה עושה את זה על עצמך. זאת פרודיה טובה, שאתה יודע, כשאדם צוחק על עצמו, אז הוא יוצא אדם גדול יותר, כי יש בו איזו רמה של צניעות. כשאתה עושה פרודיה על אחר, זאת היא גבהות לב. זה חוסר כבוד, וקשה לי, קשה לי אם פעם, את יודעת, יש את הסיפור על אליהו הנביא, שעושה הגחכה שלמה לנביאים, לכהנים של הבעל, שמנסים בתקופת איזבל, הם מאמינים בבעל, הוא לועג להם, הוא צוחק להם, אולי אלוהים שלכם ישן, תנסו, תצעקו עליו בקול גדול. אבל זה לא אותו דבר. זה אותו דבר במובן הזה שאתה, יש מישהו שיש לו את האמונות שלו, את הדרך שלו, ואתה מרגיש רק אתה ואין בלתך. רק אתה ואין בלתך. ואת אומרת, הנה תורת משה, נכון? תורת משה, תורה ציווה לנו משה. זאת התורה שלנו, ויש פה מישהו שהוא בא באמת אחר. הוא בא אגב ממדיין, שזה מקומה של ציפורה. סתם מעניין, נכון? את הסנה משה ראה במדיין, הוא לא ראה את זה, נכון? הוא ראה את זה והחוויה הזאת, לחוות את בלעם מוגחך, זאת חוויה שצריכה הרבה קשב, הרבה תשומת לב. אני אגיד לך לאן זה לוקח אותי. אני מרגיש שבלעם מודע לגמרי, בחלק הראשון של הסיפור, הוא מודע לגמרי לגובה שלו. הם באים אליו, והוא יודע, אני הכתובת. אני הכתובת לכל דבר, ואת יודעת, באמת, כשבן אדם הופך להיות כתובת, כפסע בינו לבין הפיכת עצמו למשהו שהוא דומה לאלוה. כי אם אני יודע לקלל, אני יודע לברך, אולי אני בעל הכוחות, אולי אני הסיפור עצמו, אולי אני לא רק הצינור שדרכו עובר הברכה, אולי אני הברכה עצמה. אני חושב שלפתח חטאת רובץ של בלעם זה גבהות הלב. זה המקום שבו הוא מסתרר בכוח האנרגיה הפלאית שהוא קיבל אותה. ומה שעושה לו האתון, היא הופכת אותו לאדם יותר צנוע. הוא יוצא, עכשיו זה ספרות, זה בנוי כמו ספרות, את יודעת, 1, 2, 3, כאילו זה בנוי בתבנית מושלמת ספרותית, אבל המטרה היא בסופו של דבר שכשהוא יגיע לדרך שהוא הולך, הוא יהיה אדם יותר צנוע, יותר קשוב לבאמת להגיד, זה לא אני, זה לא אני. יש פה איזה כוח עליון שברצותו מברך, ברצותו מקלל, אני יכול להגיד לך בלק לאן הולך את הרוח, אבל אני לא יכול לתת לך את מה שאין. נדמה לי שאת הטיול הזה עושה אתון לבלעם. זה מעניין, כי יש פה עוד תובנה שגם קשורה למשה,
שדווקא כשהוא הופך להיות צנוע מכל ההכחכה הזאת של האתון, אז הוא מצליח באמת לראות את השם. נכון. אתה באמת יכול להגיע למקומות הגבוהים רק כשאתה באמת נמצא במצב של צניעות גדולה, כמו שהיה משה, משה באמת לא גבה ליבו. אפשר להגיד על האיש הזה שגבה ליבו באיזשהו שלב של קורותיו, ולכן זה מאוד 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 יפה הפרשנות הזאת. אז אני מרגיש באמת, אבל שההגחכה הזאת בסופו של דבר מועילה לבלעם. כלומר, בסוף הוא לא אדם יותר גבוה, נכון? עושה אותו יותר נקי, יותר כלי, יותר כלי שמסוגל להכיל אפילו, כי בסוף מי שמתגלה אליו זה מלאך השם, נכון? בסוף הוא זוכה להתגלות שהוא לא זכה לה בבית. עכשיו הוא בן זוכה לה. כן, כן. בקיצור, אז יש לו דיבור אל המלאך, ויאמר בלעם אל המלאך, אל מלאך, חטאתי, כי לא ידעתי כי אתה ניצב בקרתי בדרך. זאת אומרת, כשבן אדם מצליח להגיע למדרגה שהוא אומר לא ידעתי, זאת המדרגה הגבוהה שיכול להכיל יותר. ואתה אמרה בעיניך, שוב עלי. ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים. ואפס, את הדבר אשר אדבר אליך אותו תדבר, וילך בלעם עם שרי בלק. עכשיו, זה נורא מעניין, הביטוי הזה, לך עם האנשים. ועד שמעון פרס היה איש יודע תנך. הוא אהב תנך, קרא תנך, גם כנראה בתור עוזרו של בן גוריון הוא היה ספוג בתנך. נורא נורא הפתיע אותי, שכשהוא כתב ספר אוטוביוגרפיה, הוא קרא לספר שלו, לך עם האנשים. זה נורא הפריע לי, אמרתי, כאילו, אתה לא אמור ליפול בקטע הזה. כאילו, הוא שם את עצמו בכפיפה אחת עם בלעם, שמקבל את הפקודה, לך עם האנשים. וזה בעיניי הייתה אמירה, כאילו פרס אומר, הלכתי לאן שלקחה אותי הרוח, לא... לא אהבתי את הבחירה שלו. אבל אני כן רוצה להגיד משהו בהמשך למה שאמרנו קודם לכם, שעכשיו הוא הרבה יותר מחובר לי ואני כן רוצה לחדד אותו. הרי בעצם בחלומו הוא קיבל בדיוק את אותה הנחיה. אמר לו אלוהים בחלום לפני סיפור האתון, לך איתם ותגיד להם את מה שאני אגיד. הנה. ויאמר אלוהים אל בלעם לילה ויאמר לו, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם. ואח את הדבר אשר אדבר עליך אותו תעשה. זה כאילו אותו דבר כמו מה שהוא אומר לו עכשיו, אבל אחרי שבלעם כבר חווה את חוויית הצניעות, וראה, אני ממשיכה פה את הנרטיב שהתחלת בו, וראה מי באמת שולט בעולם, ולמי יש את הכוח, יש פה איזושהי הבטחה של צייתנות הרבה יותר חזקה של בלעם להנחיות האלוקיות בשלב הזה. עכשיו האלוהים יותר בטוח, שבלעם באמת יגיד את מה שהוא רוצה שהוא יגיד. כן, ככה. ועכשיו יש את המפגש הבלתי אפשרי, שבלק פוגש את בלעם, והוא אומר לו, הלא שלוח שלחתי אליך לקרוא, למה לא הלכת אליי? האומנם לא אוכל כבדיך? ואז אומר בלעם, הנה באתי אליך, אתה יכול אוכל לדבר מאומה? ותראי מה קורה לו. הדבר אשר ישים אלוהים בפי, אותה פעם ראשונה שבלעם אומר, ישים אלוהים. כל פעם שבאו השליחים אליו, הוא אמר, אשר ישים השם אליי. הוא השתמש בשפה הגבוהה. עכשיו, דווקא אחרי שהוא זכה להתגלות של מלאך השם, הוא חוזר אל המדרגה שהוא היה בה בשליחות הראשונה. אשר ישים אלוהים בפי. כאילו משהו באמת מצטנע אמיתי באיש הזה. ואז הם מתחילים את הדרך. וילך בלעם עם בלק ויבואו קריית חוצות. עכשיו אין לנו מושג, נכון? אנחנו רק מבינים, סתם, בהבנה שלנו, שיש פה נקודות תצפית אל מחנה ישראל. ולמקום הזה קוראים קריית חוצות. Okay. ויזבח בלק, בקר, וצון, וישלח לבלעם ולשרים. ויהי בבוקר, ויקח בלק את בלעם, ויעלהו במות בעל, ויר משם קצה העם. במות בעל זה אומר לפסגה ששם הם עובדים לאלוהי הבעל, ומשם הוא רואה את קצה העם. תראי את הביטוי הזה. ויר קצה העם.
ויאמר בלעם אל בלק, בנה לי שבעה מזבחות, אכן שבעה פרים, בקיצור, יש פולחן שלם. ואז, ויאמר בלעם לבלק, התייצב על עולתך ואלך, אולי, אולי יקרא אדוני לקראתי, ודבר מה יראני, והגדתי לך, וילך שפי. איך את מפרשת את המילה בעברית שפי? נכון, זה נראה כמו שפוף. וילך שפי, אני, יודעת, בואי נזמין שנייה. מברק או בלעם? וילך שפי, אני חושב שזה בלעם מדבר. וילך שפי, אומר רשי, כתרגומו יחידי. שפי לבד הוא אומר. לשון שופי ושקט. שאין אמו אלא שתיקה. ללכת שפי. אפשר להגיד ללכת שפי אחרייך? לעקוב בשקט. אבל וילך שפי, איזה ביטוי מדהים. נכון? אני חוזר רגע לפסוק. תסתכלי, זה הרגע שהוא מתחיל את המבצע. נכון? זה הרגע שהוא יוצא למשימה שהוא נקרא אליה. הוא אומר, אולי, קודם כל המילה אולי עושה לי הרבה טוב. כשבן אדם אומר אולי ולא ודאי, אני יודע שהוא יותר בן אדם. אולי יקרא השם לקראתי. ודבר מה, אני לא אראה את הכל, ודבר מה יראני, והגדתי לך, וילך שפי. איזה שקט יש שם. ואז, מה הוא אומר? יקרא, תראי את המילה יקרא. מה קורה בפסוק ד'? ויקר, ויקר, וזה הצליח לו או לא הצליח לו? ויקר אלוהים אל בלעם, זה לא מה שהוא ביקש. נכון. זה לא מה שהוא ביקש. ביקש יותר גבוה. ביקש הרבה יותר גבוה, והוא ביקש גם שיהיה הזמנה. המילה יקרה, זאת היא הזמנה. ויקר, זאת לא הזמנה. זה כמו בשפת הגוף שמדברים על זרע שיוצא מגבר שלא בכוונה, אז קוראים לזה, נכון, קרי. זה בא מהמקום הזה של מקרה. ויקר. ויקר אלוהים אל בלעם. ויאמר אליו את שבעת הרחתי. בקיצור, וישם אדוני דבר בפי בלעם. ויאמר, עכשיו, הוא כאילו, הוא בא אליו בנמוך, והוא אומר לו, את שבעת המזבחות ערכתי, ועל פר ועל במזבח, ואז וישם השם דבר בפי בלעם. הוא אומר, אולי דבר מה יראני, אז הוא נותן לו דבר. וישם השם דבר, ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר. ואז וישא משלו ויאמר. איזה שיר. הוא דיבר בשירה, ממש. מן ארם ינחני בלק מלך מואב מערירי קדם, לך ערה לי יעקב, ולך זועמה ישראל. מה עקוב לא כבו אל, ומה אזעום לא זעם אדוני, כי מראש צורים ערנו, ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. מי מנע עפר יעקב, ומספר את רוב הישראל, תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמו. וואו. איזה שיר. מדהים. מה עובר עליו? קודם כל אני שואל אותך, בחוויה שלך, שאת רואה את הדבר הזה, את יכולה להיכנס לחוויה רגע? מה עובר עליו? אני צריכה להקריב שבעה מזבחות לדעתי, כדי להיכנס לחוויה ולרכב על הטון בדרך לשם. הוא עובר התגלות מאוד מאוד חזקה. הוא שורה עליו שירה נבואית, שזאת מדרגה מאוד מאוד גבוהה, מה שאומר שבלעם מצליח להגיע למדרגה מאוד מאוד גבוהה. אגב, תשימו לב שאלוהים נקרא אליו, ורק אחרי שהוא מרכין ראש והוא אומר, ערכתי את המזבחות והקרבתי את הקורבנות, רק אז הוא מקבל את ההתגלות הגבוהה יותר של אדוני, ואז יוצאת מפיו השירה הגבוהה הזאת. כלומר, הוא כבר לא מדבר בשפה שהוא דיבר קודם לכן לשליחים של בלק. לכו, אני לא יכול לקלל אותם, תחזרו אל בלק, תגידו לו שהוא כבר נמצא במקום הרבה הרבה יותר גבוה במבחינה רוחנית. בלעם עובר פה איזשהו תהליך מאוד מאוד חזק של התחזקות. נכון, החוויה, אחרי שאמרנו את המילה שפי, שרשי באר לנו בשקט לבד, באיזה חוויה פרטית, נכון, אני יכול לדמיין שבלעם נמצא פה בתוך איזושהי קונחייה של עצמו. כמו שמשה נכנס לנקרת הצור,
נכון, יש את החוויה הזאת של התגלות, שלא משנה איפה אתה, אתה לבד, אתה עטוף, והתעטף עליי רוחי. כאילו, יש לו איזשהו עיטוף שפי, ומסביב יכולים לקרות המון דברים אחרים, אבל החוויה הפנימית שלו זה משהו שהוא שלם לגמרי. הוא שלם והוא נמצא בתוך החוויה, 100% חוויה, ובתוך החוויה הוא מסתבר שמה שהוא רואה זה רק דבר מה. דבר מה. זאת אומרת, זה עדיין לא הכל. הוא רואה דבר מה, ובחוויה הזאת הוא אומר, אתם לא מבינים מי אני רואה פה. החוויה שהוא מתאר, אני אשים עוד פעם את הפסוקים מול העיניים, כן, בויסה משלו, אז הוא אומר, יש פה איזה אומה, נכון? יש פה עם, שמראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכונו וגויים לא יתחשב. זאת אמירה מאוד מאוד חשובה, את יודעת, לכל ההיסטוריה שלנו, כשאנחנו אומרים איך מתבוננים בנו. יש פה את הפסוק הזה של מראש צורים ומגבעות. אני מתבונן בו, עכשיו אפשר לדבר על גיאוגרפיה, נכון? אפשר לדבר על ראייה גיאוגרפית, אבל אפשר לדבר גם על ראייה מנטלית. זאת אומרת, מה אני רואה כשאני מתבונן בחוויה המיסטית שלי? מראש צורים הראינו, מגבעות אשורנו. אני רואה אותו חזק, אני רואה אותו עם שיש לו יסודות, אני רואה אותו עם גבעות, אני רואה אותו בגבעים, אני לא רואה אותו נמוך. אני רואה אותו גבוה, ואני גם רואה אותו עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. והפסוק הזה, אנחנו לא נצלול לתוכו עכשיו, אבל זה פסוק שעוסק באמת בשאלה של מה המהות של העם הזה. האם העם הזה אמור להיות חלק מהפוליטיקה העולמית, שזה נקרא בגויים יתחשב, או שהעם הזה אמור להיות לבדד, הוא אמור להיות עם שלא נמצא כחלק ממשפחת העמים כולם. מה הייעוד? מה הייעוד בעיניים של בלעם? וצריך להגיד פה, בעיניים הגבוהות, לא בעיניים הנמוכות. זאת היא באמת שירה מופלאה, אבל היא רק הראשונה. בלק, אני לא יודע כמה יחידות בגרות עשה בלק בספרות ובשירה, אבל... זה לא משנה, זה הוא מספיק, הוא מצליח להבין. הוא מבין בבת אחת שיש פה מכה נוראה, הוא מבין פה שיש פה, שהאויב שנמצא מולו הוא הרבה יותר גבוה ממה שהוא דמיין. מה עשית לי? לקוב אויבי לקחתיך והנה ברחת. ובלעם עונה את מה שהוא עונה. הלא, את אשר ישים אדוני בפי, אותו אשמור לדבר. השירה הנבואית היא לא מילים שלי. ישים השם בפי. וכאן את נוגעת באמת באיזו חוויה מדהימה, חוויה של לגעת בנבואה. נבואה זה לא ביטוי של הנביא. זה הנביא פועל עם עצמו, אני סוגר שניית המסך, הנביא פועל דרך הפולחן שהוא לומד, דרך התרגילים שהוא לומד לעשות, הוא לומד לפנות את עצמו, להיות כלי, להיות צינור, וככל שהצינור רחב יותר, אז השפע האלוהי גדול יותר, וככל שהוא מכוון יותר, אז הוא מגיע לנקודה גבוהה יותר, ובלעם פה הוא נורא גבוה, הוא נורא נורא גבוה, הוא מגיע באמת לאיזושהי תובנה של ענווה מוחלטת, הוא אומר, אני לא הסיפור פה בכלל, בכלל. זה דבר מדהים. אני יודע שאת יודעת, שאני יודע שהפרשנים... יש לך כבר שיר. לא, שהפרשנים כולם דיברו מאוד רע על בלעם. הם לא סובלים אותו, כולם. גם חזל וגם פרשנים מאוחרים רואים אותו בתור מישהו שבאמת בא עם ערס. הוא בא לחפש, את יודעת, זה כמו שלא יודע, מחפשים לפעמים את הווריד, מאיפה להכניס את המחט, ואומרים, אני לא מוצא פה, לא מוצא פה, לא מוצא פה, לא מוצא פה. זה החוויה של חזל מול בלעם, האנרגיה שלו הייתה אנרגיה שבאה לקלל. והוא לא יצא, הוא ניסה מכל מקום ולא הצליח. אני אומר לך, בחוויה המאוד פשוטה שלי, אני חווה פה אדם שהגיע לגדלות מאוד של ענווה, של ריקון של אני, כדי לזכות לשמוע את דבר השם. זו החוויה שלי. ואני יודע שהיא לא עומדת במבחן הפרשנות הקלאסית, אז זה קצת מצוקה. אני אגיד לך את האמת,
זה לא ברור לי מאיפה, אני לא מצליחה גם היום לפענח מאיפה מגיעה הפרשנות השלילית הזו של בלעם. לא קיבלתי בטקסט עד עכשיו שום אינדיקציה לאיזושהי בעייתיות בכוונה שלו. אנחנו לא רואים בכוונה שלו מלכתחילה כוונה לקלל. זה קצת המצאה יהודית הדבר הזה. כי הוא לא אמר בשום שלב שהוא יקלל, הוא אמר אני אגיד את מה שאלוהים יגיד לי, את מה שאדוני יגיד לי, לא... הוא כאילו בא נקי לגמרי, אולי לא מספיק צנוע, אבל אנחנו לא רואים פה שהוא בא עם איזושהי כוונה אנטי-יהודית. אני אגיד לך, זה מתחיל בעצם, הפרשנות הזאת נולדה בשלב אחר, של הסיפור המאוד קשה שבא אחרי פרשת בלק, שזה הסיפור של נשות מדיין, שבאות להחטיא את העם. זוכרת את ה... את הסיפור, זה ממש בסוף הפרשה שלנו. ממש בסוף הפרשה שלנו, ושם ממש את רואה בעיניים, באמת רואה בעיניים, את העם שמתפתה אל הבנות, ואז יש סיפור, באמת סיפור נורא נורא קשה, אבל, אני אומר, זה עוד החלק הקל, כלומר, אסור להגיד חלק הקל, אבל זה החלק היחסית יותר פשוט, כי בהמשך, כשמשה רוצה, כאילו ממש לסיום הקדנציה שלו, הוא מקבל פקודה, הוא מקבל פקודה שזה בעוד הרבה הרבה, כאילו, זה בפרק למד א', זה עוד המון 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 זמן, הוא מקבל פקודה לעשות את המלחמה האחרונה שלו לפני שהוא מת. ככה זה ממש כתוב בצורה הזאת, אני אשים את זה שנייה למסך, זה בפרק למד א', אומר השם למשה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. כאילו יש לך עוד מלחמה אחרת לעשות מול המדיינים. ואז מה? הוא אוסף אלף למטה, אלף למטה, והוא אומר להם, תשמעו, יש לכם משימה, הוא אומר, להרוג את מלכי מדיין, את כל החללים, ואת בלעם בן באור, להרוג בחרב, בסדר? זה המשימה, הם מביאים את כולם, ואז הם היו לבני ישראל בדבר בלעם, למסור מעל באדוני על דבר פאור, ותהי המגפה בעדת אדוני. זה המקום הכי מפורש, בתוך התורה עצמה, בתוך ספר במדבר, שמזהים את דברי בלעם שמכוונים, דיברתי על המחת שמחפשת את המקום שהיא יכולה להיכנס, הוא מכוון אותם למקום הזה. הוא מכוון אותם למקום של הבנות, שכאילו דרך הבנות אתם תצליחו לנצח אותו. כאילו, איך לנצח את העם הזה? אני אומר לכם, הם עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. אז מה בעצם הוא אומר? באוזניים האלה, מה הוא אומר? אם תצליח לשבור את הבדד הזה, אם תצליח לייצר שם זיקות אחרות לעמים אחרים, תערבב אותם, תצליח לפתות אותם, זה יהיה המקום של התבוסה. אתה יודע, זה מזכיר קצת את שמשון ודלילה, כשאתה בא ואומר, מאיפה החולשה, מאיפה, כאילו, אם אני אדע את מקור הכוח שלך, אני גם אדע את מקור החולשה שלך. ודרך הברכות, פתאום מתברר שבלק והעם שלו מבין את הפוטנציאל של השבר, ואז הם משחקים עם המשחק של הבנות. את במיוט, ליאת? סליחה, אולי באמת נוכל לראות, כדי להבין את המהלך הזה שאתה מתאר כאן, קודם כל יש לנו עוד שירה מאוד מאוד יפה לפנינו, רגע לפני הסיפור הזה של הבנות, שבלעם יש פה שירה יפהפייה שמגיעה מנביא נוכרי, שבכלל איננו יהודי שמדבר מאוד מאוד יפה על עם ישראל, הנה זה הקטע הזה, רק כדי שנבין את המהלך הזה שמגיע, התיאור הכי הכי יפה של עם ישראל, ואז בום, הנפילה האיומה שמופיעה הרגע אחרי זה. אז יש פה פעמיים, נכון? יש פה את הפעם השנייה שהוא שר לו את השירה הנבואית, שהוא אומר לו, לא הביט אבן ביעקב, לא ראה מל בישראל, אדוני לא אהב אם הוא תרועת מלך בו, אל מוציאה ממצרים, כתועפות ראים לו, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, כעת יאמר ליעקב ולישראל מפעל אל, הן עם כלבי יקום וחרי התנסה, לא ישכב עד יוכל טרף, ודם חללים ישתה. סתם, אני יוצר פה להגיד שזה שבת יום ההולדת של אבא שלי. זה שבת בר המצווה שלו. וכשאבא כתב... שבת הקרובה? שבת בלק, זה השבת יום הולדת שלו. י' א' בתמוז זה יום ההולדת שלו. הוא נולד בשנת 26.
ונפטר כבר לפני, עוד מעט יהיה 8 שנים. אין עם כלבי יקום, הוא קרא לספר שלו, לאוטוביוגרפיה שהוא כתב, עם כלבי. הבר מצווה יושבת אצלו נורא נורא חזק, כי הבר מצווה שלו הייתה, תחשבי, חודש סוף, תחילת יולי 39. וכל המשפחה הגיעה לקרקו, והיה ממש בר מצווה מלאה בשמחה, ואחרי שהם התפזרו, הם היו, עשו חופשת קיץ ביחד, כל החמולה ביחד, הדודים, הבני דודים, ואז התפזרו, ובראשון בספטמבר פרצה המלחמה. וזהו, זהו, החיים שלפני והחיים שאחרי. והעם כלבי נשאר לו ככה. זה ה... כשבן גוריון ביקש, את יודעת, דרש, מה זה ביקש? אבא היה נפתלי לאו, וכשהתחיל לעבוד בכל מיני תפקידים של מדינת ישראל, אז זה התחילת ה-50, אז הוא קרא לעצמו לוי, נפתלי לוי. בהשראת הפרשה הזו? בהשראת הפרשה, כל הזמן, כל הזמן, כן, כן. אין עם כלבי יקום, חרי התנסה. קיצור, זה הפעם השנייה, ואז הפעם השלישית שהיא מדהימה, היא מדהימה, תסתכלי, שבלעם כבר מבין שהוא במסלול של ברכה, אז לא הלך לקראת הנחש, וישם אל המדבר פניו, הוא עכשיו משוחרר לגמרי. עכשיו זה ממש התגלות משוחררת. מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. תחשבי איזה דבר זה שיהודי קם בבוקר לבית כנסת בכל עדות ישראל, לא משנה אם אתה תימני או אשכנזי או ספרדי, או, לא משנה, אתה פותח את הסידור ואומר את מה שבלעם ראה. זה מה שאנחנו אומרים בסידור התפילה. מה טוב הוא אוהליך יעקב. וזה חוזר למה שאמרנו מקודם, עם לבדד ישכון. כשאתה נמצא במקום אינטימי, במקום הנכון שלך, מה טוב הוא? מה טוב הוא עליך, יעקב? כנחלים ניתאי וכגנות עלי נהר, כאהלים נתה אדוני, כארזים עלי מים, יזל מים מדליה וזרעו במים רבים. איזה דבר, הוא רואה שפע, הוא רואה מלכות, הוא רואה את כל הפסגה, אל מוציאו מצרים כתועפות ראם, יאכל גויים צריו, עצמותיהם מגרם חיצה ממחץ, קרא שכב כארי, כלבי מהקימנו, מברכך ברוך, עורריך ארור. מדהים. זהו. בלק מיואש ממנו לגמרי. ואני ככה ממשיך הלאה, הוא נותן לו עוד איזה, אני מדלג כבר כי הזמן שלנו מדלג, וההמשך מיד, כשהוא חוזר למקומו, וישב ישראל בשיטים, ויח אל העם לזנות. זהו. עכשיו, הטענה שטוענת התורה עצמה, כמו שראינו בפרק למדלף, ואחר כך זה ממשיך הלאה והלאה, הטענה היא שזה היה בעצם הפתרון של בלק להבין את עומק הברכה שברך בלעם את ישראל. שיש להם איזושהי אינטימיות שאי אפשר עליה. יש להם איזשהו עמוד שדרה, יש להם את אוהלים ואת הבדד ואת השקט הפנימי שלהם, אז הוא שולח את הבנות. זה הנשק, כלומר, במקום הקללות של בלעם, יש לו את הבנות שלו, שהן מתחילות לפתות את ישראל, ויצמד ישראל לבעל פאור. המילה ויצמד, זהו. צמד זה אומר, אתה לא יכול להיות דבק בשניים, או שאתה דבק באוהל שלך, או שאתה דבק אצל השכנה שלך. אני דווקא, כאדם שנוטה לקחת על עצמו אחריות יתרה בחייו, נוטה הרבה יותר לקחת אחריות על עצמו מאשר על אחרים, החוויה שהייתה לי מהפח הזה, זה מאוד מזכיר את סיפור עגל הזהב, סיפורים נוספים. כלומר, כל פעם שהעם הזה מגיע לאיזה מקום מאוד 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 גבוה, הוא בעצמו במו ידיו הורס לעצמו. בעצמו במו ידיו הוא הורס לעצמו. ראינו את זה ברגע של משה על פסגת הר סיני מקבל את לוחות הברית, והם למטה עגל מזהב, בום, זה מתרסק. עכשיו, גם פה הם נמצאים, הם לא נמצאים, אבל בחוויה של בלעם הם נמצאים במקום כל כך, כל כך גבוה, רוחנית, כאילו, וואו. קחו את הדברים הטובים האלה ושוטו איתם קדימה, את האנרגיה הטובה הזאת ושוטו איתה, בום, הם מתחילים להפיל את עצמם. כלומר, אני מאוד קשה לי, גם בטקסט שקראנו עכשיו, אין שום אינדיקציה לכך שבלעם עשה את זה. זה מגיע מאוחר יותר, אני לא יכולה להתווכח עם מה שכתוב בתורה, אבל אני יותר נוטה לחשוב שזה האופי הבעייתי מאוד של העם הזה, שחוזר לעצמו שוב ושוב ושוב. בכל פעם
שהעם הזה, שאנחנו נמצאים במקום גבוה, יש לנו איזו נטייה נוראית להפיל את עצמנו למטה לחטאים. לא כתוב שבלעם, אבל גם יכול להיות שיש משהו בנפש האדם שלא מסוגל להחזיק מקום רוחני כל כך גבוה. ובגלל שהאדם לא מסוגל להחזיק מקום, הוא גם מפיל את עצמו למקומות של חטאים מאוחר יותר. זה גם יכול להיות. זה לא מסתדר עם מה שכתוב אחר כך על בלעם, כזה שאחראי לכל הדבר הזה, אבל... כן, אני אומר, זה ברור ש... שם. כן, אני אומר, ברור שיש פה שתי קריאות שהולכות כל הזמן, של בלעם שהוא נביא. שהוא נביא עם כוחות ועם יכולת דיבור, והולך ומשתבח, הולך ומשתבח לאורך הפרשה, הולך ומתעלה עד שבסוף באמת, כשמגיעים לפרק הזה שהוא לא הולך לנחשים, הוא מרגיש בטוח. זה המקום שאומר, אני לא צריך שום כלי עזר, אני לא צריך נחש, אני לא צריך שום לחש, אני לא צריך שום דבר. יש לי את התחושה הזאת שהצינור פה, הכל פתוח. זו חוויה מדהימה. חוויה מדהימה שאדם באמת בלעם מהנקודה שהוא התחיל, מהנקודה שהוא נמצא עם אלוהים ולא עם השם, ולאט לאט דרך סיפור התנות הולך ממעלה למעלה עד שהוא מגיע לפסגה. זה נתיב אחד שהוא ברור לי שהוא נמצא בפרשה. אבל הנתיב האחר זה שכשאתה מברך מישהו ואתה מהדק את הברכה שלו, אז מכלל הן אתה שומע עליו. ואז צריך להגיד שבלק הוא הגאון. שבלק הצליח לחדד את הקשב שלו, ואחרי שבלעם הולך לדרכו, הוא אומר, אוקיי, אז מה היה לי פה? הוא אוסף, כאילו, יושב יחידת איסוף של כל הברכות, ואז הוא יושב עם החטיבת המחקר שלו, והוא אומר, מה היה פה בברכה ומה נשאר? ואז הם מצליחים לסמן את המטרה, איך לפורר את העם הזה עד היסוד. וזה כמובן סיפור עצוב, אבל זה יחכה לנו לפרשה הבאה, את בחרת שיר מתוך... לא, אני פתאום חושבת שאולי נקדיש שיר לאבא שלך, אולי אתה רוצה לבחור שיר שאבא. וואי, יום הולדת. כן, יש איזשהו שיר שהוא אהב במיוחד? תראי, אבא שלי, אני לא יודע להגיד, הוא לא היה איש של מוזיקה, ממש לא, אבל היה סיפור מאוד מאוד מפורסם של ניגון שקשור לאבא שלי. ואני ככה בדקותיים אספר את הסיפור הזה. זה סיפור שכשבעצם סגרו את הגטו, הייתה תקופה שהם עבדו בתוך העיר שלהם, העיר פיוטריקו, הם עבדו בתוך מפעל. אבא, כשפרצה מלחמה, כמו שאמרתי, היה בן 13, שנת 44, כשהוא כבר בן 18, הגרמנים סגרו את הגטו, והתחילו ככה המסעות, למחנות. המחנה הראשון שהם הגיעו מהעיר שלהם, היה מחנה בשם צ'נסטוכוב, שזה היה סוג של כל מיני הנגרים גדולים של הגרמנים, שזרקו שם את היהודים לעבודה. מי שיכול לעבוד ומי שלא, שלחו אותו הלאה, את יודעת, זה היה כבר אחרי הפתרון הסופי. כלומר, את מי שלחו לאושוויץ או לטרבלינקה כבר שלחו. והוא הגיע, זה היה יום שישי, לפנות ערב, כשהרכבת פרקה אותם, צריך להגיד, לצערי, אני משתמש במילים כאלה, הרכבת פרקה אותם בצ'נסטוכוב, בהנגרים שם, ואבא היה עם האח הקטן שלו בידיים, האח הקטן שלו זה הרב ישראל מאיר לאו, שאבא היה בן 18, הילד היה בן 5, ממש סיפור מאוד מאוד ככה קשה, שאימא שלהם, אימא שלהם זה הסיפור, זה צריך להגיד הסיפור הגדול, שהיא הבינה את הסיטואציה שהיא לא תשרוד, והיא פשוט זרקה את הילד לידיים של אבא, של אבא, כאילו הבן שלה, ואמרה לו שישמור על, כי לאבא קראו נפתלי, אז זה היה טולק, והיא אמרה לו לשמור על לולק, לולק זה היה ישראל. ואבא מצא את עצמו עם הילד, תחשבי יום שישי בערב, זרוקים בהנגר שם, בתוך צ'נסטוכוב, והילד היה רעב ובכה, מישהו, איזה צדיק בא ונתן לו פרוסת לחם, והילד נרדם, ואז אבא שומע בתוך ההנגר מרחוק, ההנגרים זה ענק, הוא שומע בצד השני איזה שירה, אז אבא הולך ככה לכיוון השירה, והוא רואה קבוצת יהודים, את יודעת, רוב היהודים לא היו דתיים, רוב היהודים היו כמו היום, חלק וחלק, כל אחד,
קבוצת חסידים עומדת בצד השני של ההנגר ומתפללת תפילת קבלת שבת. ושרים הם ניגון של מקדש מלך עיר מלוכה, ששר אחד מהחסידים שהיו בעיר של אבא, שהיו מחסידי בובוב. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצאי מתוך אפך. רק לחשוב על ההנגר הזה. וקיצור, אבא היה לו ביד, חומש, שהוא קיבל מאבא שלו ככה לפני שהוא יצא לדרך. הוא החזיק ביד, ואחד היהודים שהתפלל שם, שהיה זה ששר את המקדש מלך, קראו לו יוסל מנדלבאום. והוא ביקש מאבא את הסידור ללילה, כדי שהוא יעיין בו עד הבוקר. עד הבוקר כבר שלחו את היהודים הלאה, חלק וחלק. ואבא לא מצא את יוסל מנדלבאום, ואחרי כמה שבועות הגיע תורו של אבא להישלח לבוכנוולד. ויחד עם הילד, הוא הצליח להגניב אותו לבוכנוולד, והוא הגיע והוא ראה שם בערימת הציוד שהם זרקו, זאת אומרת, הורידו אותם והם פרקו את כל מה שיש להם, אז הוא פתאום רואה את החומה שלו, שם בערימת הציוד, אז הוא הבין שיוסל מנדלבאום כנראה פה לא ראה אותו, הוא הבין שהוא מת. אבא שרד את, אני עושה את הסיפור קצר, אבא שרד את בוכנוולד, ועבר את כל סיפור חייו, עם כלבי, ובשנת 81 אבא יצא כקונסול ישראל לניו יורק. זה היה אחת המשרות החשובות שהוא עשה, קונסול ישראל בניו יורק, ואז יהודים, כל מיני קהילות התחילו להזמין אותו, ואחת מהם הזמינה אותו למסיבת חנוכה לחסידי בובוב בניו יורק, ואבא נכנס שם ומדבר עם הרבי ככה בתור קונסול, שולחן הכבוד, והרבי פתאום עושה איזה תנועה ביד, ומגיע יהודי זקן, אבא כמובן לא זיהה אותו, והיהודי הזה, אומר, הרבי אומר, הוא היה בבוכנוולד, וקוראים לו יוסל מנדלבאום, הוא היה חזן שלם בניו יורק, כל השנים אחרי המלחמה, הוא כבר היה במצב דמנטי, יוסל מנדלבאום, אבל... הרבי שאל אותם יש איזה ניגון שהוא זוכר, אז אבא אמר מקדש מלך. ויוסל מנדלבאום בדמנציה התחיל לשיר את הניגון. וקיצור, כשאבא כבר היה במצב דמנטי, אנחנו הבאנו את מוסה ברלין הביתה, כשהיא נגן את הניגון הזה, ואבא מיד התעורר אליו, ובלוויה של אבא, בסתימת הגולל, אז גם עשו את הניגון הזה לכבודו של אבא. וואו, איזה סיפור. טוב, אז תמצא אותו. ברור. ככה אתה זוכר את הניגון? זה בדיוק ככה. זה הניגון. זה תמיד מדמיע אותי. כן, מרגש. הרב בני לאו, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה רבה. חברים, אנחנו מתראים כאן בשבוע הבא ממש, בהמשך ישיר לסוף העלילה של מה שראינו. בנות ישראל מתחילות להסתאב עם המדיינים, ותכף יגיע פנחס ויעצור את התהליך הזה, אז בשבוע הבא אנחנו נקבל את פניו בפרשת פנחס. תודה רבה לרב בני לאו. תודה ליאת. תודה רבה לכם חברים יקרים, וגם אני רוצה לספר לך שגם לאבא שלי יש יום הולדת השבוע. אז עכשיו אני מבינה שכנראה גם הפרשה שלו זו אותה פרשה, אבל אולי נדבר על זה בהמשך. תודה רבה לסימה בן קנן מעמותת המורים הגמלאים, תודה רבה ל-929, אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא 11, להתראות, ביי ביי. להתראות.